שנה טובה. שנה טובה מבורכת, שנת בריאות לכל עם ישראל. שנה טובה מבורכת לכל עם ישראל. שנה טובה ומוצלחת לכל עם ישראל, בריאות איתנה לכולם. שנה טובה, שנה טובה. Happy New Year. Añada buena. Simanada buena que tengas. Un ambum como curia la tua teluvia. Szczęśliwego nowego roku. Bonne année, bon santé, de כל kamieni. Z Nowym Godem, z nowym szczęściem. Schönes gutes Neujahr. Z Nowym Godem. כשנה ונתתיה. שנה טובה, שנה טובה, בריאות. בשורות טובות בימינו. כיף! שנה טובה ומוצלחת, הרבה בריאות לכולם, וגם לי. טובה ומתוקה. מרכז יום לקשיש חולון.